ערב טוב לכולם, חנוכה שמח, הנה הסופגניות מגיעות, איך שאמרנו חנוכה, ברוך השם. אנחנו נדון קצת בעניינים שקשורים בחנוכה ואולי קצת דברים שלא. כידוע לכם, ההתפתחויות בעולם הן משמעותיות מאוד. ייתכן שאנחנו עומדים בפני מלחמה בין רוסיה לטורקיה, שזה, לפי מה שאומרים בשם הגאון מווילנה, זה אחד הסימנים שהגאולה תתחיל מיד שיקרה כזה דבר. בינתיים הטורקים שניסו להשפיל אותנו בכל דרך שהיא, הקדוש ברוך הוא עכשיו משפיל אותם עד עפר. היום הם הודיעו שהם כבר מופסדים 9 מיליארד דולר, רק מהסנקציות של פוטין וכל מה שקורה שם. 9 מיליארד דולר הם הולכים להפסיד או שכבר הפסידו. ורואים עכשיו שכל זה הקדוש ברוך הוא לכאורה, רואים איך שזה עובד, עושה הכל למען עם ישראל. כבר הם מתחננים אלינו לגז, כל מיני דברים מסוימים שקורים עכשיו, משפיעים מאוד על המצב של עם ישראל, ברוך השם. נקווה שזה הכל יהיה לטובה, כי אנחנו לא יודעים איפה ייגמר התהליך, נקווה שזה הולך לכיוון החיובי בעזרת השם. בכל מקרה, אנחנו יודעים שהנאצים עלו בצרפת היום לשלטון, כלומר הם ניצחו כבר, לא עלו לשלטון עדיין, אבל הם כבר צעד לפני עלייה לשלטון. לפן, שסבא שלה הוא נאצי ידוע, שונא יהודים, מוצר, אמנם היא יותר דיפלומטית, אבל הם מה שנקרא right wing, הם מאוד מאוד קיצוניים. המזל שלנו, למרות שהם שונאים יהודים מאוד, כרגע הם שונאים הרבה יותר ערבים, ויש להם בעיה דחופה מאוד עם הערבים. אף על פי כן, בלי קשר אליהם, אני אמרתי את זה כבר לפני שנה, כל יהודי שגר כרגע בצרפת צריך לעשות כל שביכולתו לצאת משם. אין למקום הזה עתיד טוב, רק יחמיר שם המצב. הערבים הם להבדיל מהיהודים, כשיתחילו לנקוט נגדם צעדים ויתחילו למנוע מהם להיכנס לכל מיני מקומות ולאוטובוסים ויתחילו כביכול לבדוק אותם ולהיכנס להם למחשבים ולאימיילים, להבדיל מהיהודים המסכנים שעמדו בתור ונכנסו לתאי הגזים בגרמניה ואף אחד כמעט לא פצע פה חוץ מאיזה מרד שניים שניסו לעשות, הערבים זה עמלים, הם לא ייתנו לאף אחד לגעת בהם. ברגע שיהיו כאלה דברים, דרך הפייסבוק הם יתארגנו 5 מיליון מוסלמים, ותהיה מלחמת אחים עקובה מדם בתוך צרפת, שהיא תשפיע חזק מאוד גם על היהודים שגרים שם. כי אתם יודעים מה זה, ברגע שכבר הם הולכים להתאבד עד הסוף שם, יתחילו אלפים, לא מזמן, לפני כמה שנים, שרפו שם 2,000 מכוניות בפריז. בלילה אחד חצי פריס הייתה להבות. והצרפתים מצד אחד יודעים את זה, מצד שני אין להם ברירה, הם חייבים לנקוט איתם יד קשה. וכמו שאמרתי לכם, הערבים הם לא יושבים ומחכים שינחיתו עליהם מכות וגזרות, הם מגיבים בחריפות. וזה יכול לגרור את כל המזרח התיכון למלחמה עוד יותר גרוע ממה שיש. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים לאן זה יגיע. רק הקדוש ברוך הוא שמושך בחוטים, הוא יודע איפה הדברים האלה ייגמרו. דבר אחד אנחנו יודעים, שכל התהליכים האלה שמפשילים עכשיו זה הכנה לביאת משיח, לגוג ומגוג, למלחמה הסופית. אני רציתי לשאול אתכם שאלה, כיוון שאנחנו צריכים לדון קצת בענייני חנוכה. אתם יודעים, יש כלל ביהדות, כל גזרה שגזרו בית דין אחר כדי לבטל את זה, שיבוא בדור אחר, צריך להיות גדול בחוכמה ובמניין מהבית דין הקודם. רק אז הוא יוכל לבטל גזרה שקבעו הבית דין הקודם. אני שואל אתכם שאלה עכשיו. איך לעולם יהיה מציאות כזאת, שיהיה בית דין שהוא גדול בחוכמה ובמניין מבית דין הקודם? לעולם לא יהיה כזה דבר. כי כדי שיהיה גדול בחוכמה, צריך שהרבנים של הדור הבא יהיו יותר חכמים מהדור הקודם, וזה אף פעם לא היה, כי הדור הולך ופוחת. דבר שני, אם יושבים 71 חברים בסנהדרין, מה יעשו את הסנהדרין? 73? אי אפשר להגדיל מעל 71, זה גזרה מהתורה. אז מעולם לא יהיה מציאות שהבית דין יהיה יותר גדול במניין, מניין הכוונה במספר.
לא יהיה. ולכן אף פעם אי אפשר לבטל גזרה שקבעו בדין של הדורות הקודמים. למה אני מתחיל את הדרשה על חנוכה דווקא בעניין הזה? כי אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה אנחנו חוגגים את חנוכה? למה חוגגים חנוכה? מה הסוד של חנוכה? החכמים קבעו חנוכה. מה באמת פה יש בחנוכה שעכשיו כל כך צריכים לשמוח? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אחרי שתענו לי למה חוגגים את חנוכה, אני כבר מודיע לכם שאני הולך לשאול אתכם, בסדר, אבל למה חילונים חוגגים את חנוכה? חנוכה זה חג שמסמל את התבוסה של החילוניות. אז החילונים היו צריכים להפוך את חנוכה לחג מאוס בעיניהם, לא לשמוח שיש חנוכה. תכף נסביר למה אני מתכוון. שאלה ראשונה ששאלתי, אנחנו חוגגים את חנוכה כיוון שהמכבים היהודים, מתתיהו וחמשת בניו וכמה מאות אנשים שהשתתפו במרד נגד האימפריה היוונית, החשמונאים, ניצחו במלחמה. מה הייתה המלחמה? המלחמה לא הייתה מלחמה פיזית, אמנם היא נהפכה למלחמה פיזית, אבל המלחמה הייתה מלחמה אידיאולוגית. להבדיל מאמן שרצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מטף ועד זקן, נשים וכו'. זאת אומרת, כל יהודי שבעולם, לא חשוב, צעיר, מבוגר, זכר, נקבה, חכם, חרדי, חילוני, לא משנה מה, את כולם להשמיד, להרוג ולאבד. זה גזרה על הגופות. אמן רוצה להרוג את כל היהודים בעולם. היוונים לא רצו להרוג יהודי אחד אפילו. מה אמרו ליהודים? אין שום בעיה, תשארו לחיות, ניתן לכם עטבות, קבלו מאיתנו food stamps, קבלו green card, מה שאתם רק רוצים. רק דבר אחד רוצים מכם. תכתבו על השור שלכם, על הקרן, אין לי חלק באלוקי ישראל, חס ושלום. תצעיר ברחוב, בפרסיה, תצעיר שאתה לא חרדי יותר. מה שקוראים בארץ, חזרת בשאלה. נגמר הסיפור. ברגע שאתה מצעיר שאתה לא חרדי, לא נוגעים בך, כל המשפחה שלך, כולכם מבוטחים, יש לכם זכויות, דמוקרטיה, אין שום בעיה. מצידנו אתה יכול גם להיות קיסר אפילו, אין שום בעיה, אתה חופשי. לא נוגעים בך. מי שיתעקש להישאר חרדי, נאלץ להרוג אותו. למה? אנחנו לא מרשים ברית מילה, לא מרשים שמירת שבת, זה נגד החברה, פגיעה בגוף זה נגד, מי שילך בתפילין, אז היו הולכים בתפילין כל היום הרי. היום, כיוון שאנחנו לא יודעים לשמור על גוף נקי, אז שמים תפילין רק בתפילה. אצלי למשל בכולל שלי בישיבה בירושלים, יש כמה שמים תפילין כל היום. יושבים כל היום עם תפילין, כן, יושבים כל היום, לומדים תורה. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא שהיוונים גזרו גזרות נגד הדת, לאו דווקא להרוג את היהודים, כי איך שהיהודי אומר בסדר בסדר, חס ושלום, אין לי חלק באלוקי ישראל, מיד עוזבים אותו. אז אני רוצה לשאול אתכם, היוונים והיהודים היו במלחמת אידיאולוגיה, מי צודק? היוונים האמינו בכל מיני אלים, היה להם כל מיני עניינים, זאת אומרת, כל הדת שלהם, הכל היא נגד היהדות. מי באמת ניצח את המלחמה? היהודים או היוונים? אם היו מקימים היום את חז"ל, מחזירים אותם רגע לשעה אחת לעולם הזה, שעה אחת. היו מביאים את חז"ל שעה אחת לעולם הזה לראות מה הולך פה. והיו מורידים אותם באצטדיון טדי או בלומפילד. והיו רואים איך אנשים צורחים ומקללים ומרביצים מכות על חתיכת סמרטוט, כדור מאור שאיזה מישהו בעט, ואנשים רצים וצורחים וכל מה שהולך שם מסביב, והיו רואים איך אנשים מתלבשים, והיו רואים מה הולך בערוצי הספורט ואיך כל העולם הזה נהיה אבל אבלים אחד גדול. איך בדיוק ניצחנו את היוונים? אם תוציא את היוונים מהגיהנום שהם נמצאים שם אחרי שרצחו אין סוף אנשים ואחרי שהתעללו בכל העולם וכבשו ורמסו וכו',
אם היית מוציא את היוונים לרגע אחד מהקבר שלהם, מהגיהנום שלהם, ומביא אותם רגע אחד לארץ, שם את אנטיוכוס וחבריו, שיראו מה עם ישראל נהיה, היו אומרים, ניצחנו בגדול, הבסנו אותם, מה היהודי בהם? בוא נהיה אמיתיים, כך היום את החילוני הממוצע, מבלי לפגוע באף אחד, אנחנו מדברים עכשיו על האמת, קח את החילוני הממוצע. מה יהודי בו? תראו לי דבר אחד שיהודי בו. ברית. ברית גם ערבים עושים. חסד. חסד גם אנשים גויים עושים. מה, חסר גויים שעושים חסד? מה יהודי בו? בוא, עכשיו אתה מסתכל בו, הוא נראה יהודי? רחמן. נראה גוי, השם שלו לפעמים כגוי, מתלבש כגוי. לא שבת, לא תפילה, לא תפילין, לא אוכל כשר, לא נישואים כמו שצריך, לא טהרת משפחה. ילדים שלו בפאבליק סקול, בבית ספר חילוני, השפן קיבל נזלת. שום יראת שמיים, שום קשר לבורא עולם. אם היוונים היו באים היום, היו החילונים אומרים, מה אתם רוצים מאיתנו? מה ההבדל בינינו לבינכם? אתם אוהבים כדורגל, אנחנו אוהבים כדורגל. אתם אוהבים על האש, גם אנחנו אוהבים על האש. אתה יכול להגיד מה ההבדל ביני לבינך, אדון אנטיוכוס? אני איציק משנקין ואתה אנטיוכוס מיוון. תגיד מה ההבדל ביני לבינך. אתה הולך למכון כושר כל היום מפמפם משקולות, גם אני. אתה מגלח את הרוע את הגוף עם השרירים, מורח שמנים וג'ל, גם אני. הקוצים שלי מלאים בג'ל, הקוצים שלך מלאים בג'ל. שם את השמן בשערות, גם אני שם. אתה הולך עם בחורות, גם אני, הכל אותו דבר. מה ההבדל ביני לבינך? מה אני? אני לא מאמין בורא עולם, אני לא עושה שום דבר, לא שומר כלום. עושה מה שבא לי. אני אוהב ספורט, אתה אוהב ספורט. אני אוהב כסף, אתה אוהב כסף. אני אוהב אומנות, אתה אוהב אומנות. מה? היוונים לא מתחילים איתם בכלל. הם כבר מאיתנו, מה יש להתחיל איתם בכלל? היו באים ישר לחרדים, יש לנו בעיה עם 20% מהמדינה. כל השאר אוטומטית נותנים להם פס חופשי. אתם יותר יוונים מאיתנו אתם. לכן זה מביא אותי לשאלה השנייה ששאלתי אתכם, מה בדיוק החילונים חוגגים? מה, לאכול סופגניות הם יכולים לאכול כל השנה? להדליק נרות, הוא הולך לוקח את החברה שלו לארוחה רומנטית, מדליק לנרות. מה בדיוק העניין הזה של לחגוג את חנוכה? הרי חנוכה פירושו שהיהודים שלא נכנעו ליוונים ולא התייוונו ואפילו הרגו אותם והרעיקו אותם ולקחו להם את מה שיש להם לא נשברו והקדוש ברוך הוא עשה להם נס והם גירשו את האימפריה היוונית מהארץ תיארו את בית המקדש והדת חזרה על קנה כל המתייוונים עבדו מן העולם איפה הם היום? אז למה לאדם שהוא בעצמו מתייוון לחגוג את חנוכה? תארו לכם שביוון עכשיו היוונים יחגגו יחד איתנו את חנוכה. אלה היוונים, דרחמוס, מחמוס, עם כל השמות שלהם. עכשיו יגידו להם, מה החלטתם לעשות? אומרים, אנחנו גם חוגגים את חנוכה, גם זה קשור אלינו אחד. יגידו להם, שוטים שכמותכם, אתם צריכים לעשות יום אבל. מה אתם שמחים? זה כמו שהערבים במלחמת יום כיפור עושים תקסים. שואלים אותם מה אתם עושים, אומרים זכר לניצחון שלנו במלחמה. אומרים להם, נכון, התחלתם טוב, אבל גמרתם בהפסד. ועל מלחמת ששת הימים בכלל אין מה לדבר, כן? איך האדם יכול לחיות בשקר? זו שאלה שאני שואל. אני אומר, זו החג הראשון שהם היו צריכים להתעלם ממנו. אבל במציאות, איזה חג חוגגים הכי הרבה החילונים בארץ? איזה חג הכי הרבה? כל מקום, מסיבות חנוכה... סופגניה, סופגניות כל מקום, בעבודה, חנוכה. אנשים שבכלל אין להם שום קשר לדת, מדליקים נרות חנוכה. בכל משחק, כדורגל, כדורסל, שמים מנורה, מדליקים. סוף כל סוף, כולם יהודים בסוף. או, אבל עוד פעם, החג מסמל את ניצחון החרדיות על החילוניות. לא לטעות. החג לא מסמל על זה שקבוצה קטנה של יהודים... ניצחה אימפריה, זה לא מה שהחג מסמן. תביאו לי פה סידור, אני אראה לכם. סידור, סידור רגיל. תראה, אם היוונים היו קמים היום, תודה. אם היוונים היו קמים היום, הם היו
מאוד מאוד מאושרים שהאג'נדה שלהם והאידיאולוגיה שלהם ניצחה בגדול. ואם חזל היו קמים היום, חזל היו מיד מבטלים את חנוכה. אין לי בזה צל של ספק. היו אומרים, רבותיי, אנחנו לא באנו לעולם להיות אנשי שקר. בזמננו, כשניצחנו את המתייוונים ואת היוונים, אז ודאי חנוכה היה חג מתאים ובזמן, כי אלה ששרדו וניצחו היו החרדים. אבל היום שאנחנו רואים שחצי מהחרדים בעצמם חולי ספורט, ומתווכחים אם יעבירו את המשחקים משבת למוצאי שבת כדי שגם הם יוכלו ללכת, והכל מסתובב סביב החומר והבגדים והתכשיטים והשעונים והמכוניות, אם זה לא תרבות יוון, אז מה תרבות יוון? אין לך תרבות יוון יותר גדולה ממה שקרה היום. היום ילדים ששואלים אותם מה אתה רוצה למתנה לחנוכה, מה הם עונים? סביבון. הלוואי סביבון. כשאנחנו היינו ילדים היה סביבון. היום מה? אם זה לא אייפון או דברים כאלה, היום מה מבקשים? מבקשים היום חבילות של כרטיסים של שחקנים מה-NBA. סופר. קבוצה הזאת, השחקן ההוא, הוא עושה עליו דוקטורט כבר. הילד כבר יגיד לך עכשיו, כל אחד ואחד, איזה חוזה יש לו, כמה הוא מרוויח, כמה הרוויח שנה שעברה, מה הפוטנציאל שלו בשנה הבאה. הלוואי שהיה יודע על חזל רבע ממה שיודע על מיסטר ג'קסון ומיסטר ג'ונסון. רבע ממה שהוא יודע עליהם. בואו אני אקרא לכם עכשיו מה כתוב בסידור. תשמעו טוב מה כתוב בסידור, ותגידו לי על מה חוגגים את חנוכה. תשמעו טוב, זה האייפון. שומעים? אומר ככה, תשמעו טוב, על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. בימי מתתיה בן יוחנן כהן גדול וחשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות היוון הרשעה על עמך ישראל לשכחם תורתך. שימו לב על מה הנס, שהיוונים מה מטרתם הייתה? לשכח את התורה ולעבירם מחוקי רצונך, להעביר אותנו מחרדים יראי השם, להפוך אותנו למתייוונים חילונים. ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים וטמאים ביד טהורים, וזדים, זדים הכוונה אלה שעושים בכוונה, ביד עוסקי תורתך, תלמידי הישיבות, ניצחו נגד המשטרה האלימה והברוטלית, שונאת הדת של הגויים. היוונים, חיילים באו עם חניתות וחרבות, מי ניצח אותם בסוף? התלמידי ישיבה, מתתיהו ובניו, מי הם היו? שומעים? לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כהיום הזה. אחר כך באו בניך לדביר ביתך, זה הבית המקדש, ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו בהלל ובהודאה, ועשית עמהם ניסים ונפלאות ונודה לשמך הגדול סלע. סלע הכוונה לעולם ועד. משהו מכאן מדבר על המלחמה, על זה שניצחנו אימפריה, שום דבר, הכל כאן מדובר על זה שהתורה ניצחה את כל שונאי התורה. רק מה הבעיה? שהתורה אמנם אז ניצחה, ולומדי התורה ניצחו, אבל איפה הם היום? היום מי מנצח היום? מי שולט היום בעולם? מי שולט בעולם, במדינה, בבית משפט, בממשלה? מי שולט? או השמאל או שונא התורה. השבוע הסתלק לעולמו אחד משונאי הדת הכי גדולים שהיו בהיסטוריה המודרנית של עם ישראל. יוסי שריד, זכותו יגן עליו. הוא ביחד עם טומי ואברימה לבורג, השלישייה הפותחת, שאין יותר שונא השם מהשלושה האלה, ואין יותר שונא יהדות מהשלושה האלה, ואין יותר שונא דת מהם. ואין יותר משונא חרדים ושונא דתיים יותר מהם.
שניים מתוך השלושה כבר הסתלקו. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד, אחד מחברי הכנסת שהיה בזמנו, בזמן שהוא היה שר החינוך, שאני מיודד איתו בזמן האחרון, הוא סיפר שכמה שהוא שנה את הדת, וכמה שהוא שנה רבנים, וכמה שהוא שנה את הכל, מה שהוא האמין בו, הוא היה 100% ישר עם מה שהוא האמין. הוא לא היה פעם ככה ופעם ככה, הכל לפי מה שמתחשק ולפי הפוליטיקה. אם הוא האמין שזה לא הדרך, הוא מיד ויתר על הכיסא, התפטר, הפסיד, ירד, יצא מהממשלה, לא אכפת לו. הוא היית שר, בשנייה אחת הוא ויתר על הכיסא. ויש היום אנשים שאומנם האידיאולוגיה שלהם היא נכונה. מה הפירוש? הם כן בעד השם, הם בעד התורה, הם רוצים כסף לתורה, הם בעד יושר, הם בעד כל הדברים האלה, אבל מזגזגים. הכל לפי הפוליטיקה ולפי מי נפגשים. נפגשים עם אחד, אומרים לו מה שהוא רוצה לשמוע. הוא אף פעם לא היה צבוע. מה שהוא אמר, מה שהוא האמין, הוא אמר. גם האדם כזה שונא תורה, יש לנו ללמוד מוסר. עם כל זה שהוא היה בעד ערפת נגד החרדים, הוא העדיף את ערפת על החרדים, הרוצח ילדים וכו'. למרות כל זה, מבחינת מה שהוא האמין הוא עשה. ולא רק זה, מה שפלא בעיניי הוא שלפני שנה היה לו מוות קליני. יצא הנשמה שלו מהגוף. והוא בעצמו בא והודה, מה שאומרים החרדים זה נכון. אני היה לי מוות קליני. מתתי, יצא הנשמה מהגוף, ראיתי את הגוף שלי על הרצפה מוטל, עפתי בחדר עד שנכנסתי חזרה לגוף. הוא בעצמו הודה. יש כאלה מתווכחים, יש מוות קליני, לא מוות קליני, הילד הזה נתן, הוא באמת מת, לא מת, הוא ראה, לא ראה, מה אתה צריך בכלל להתווכח? 30 מיליון גויים אמריקאים מצהירים שהם מתו מוות קליני והנשמה שלהם יצאה מהגוף. כמה עוד עדויות אתה מחפש? מה אתה רוצה? 300 מיליון עדים? לא מספיק 30 מיליון? בתורה כתוב על פי שני עדים אין דבר. ואף על פי שהגויים הם לא עדים נאמנים לבוא ולהעיד בבית דין, לא צריך אותם. מתוך ה-30 מיליון יש כמה אלפים יהודים, זה מספיק. גם יהודים מתים מוות קליני, פה באמריקה ובאירופה. ממילא אתה רואה שהדבר הזה קיים, אנשים מתים וחוזרים לחיים. דבר, עובדה מדעית היום, אף אחד לא מכחיש את זה, הפער הפסיכולוגים, כולם מודים בזה. יש כזה דיר, זה נקרא באנגלית out of body experience. בכל אופן, יש לי שאלה לגבי חנוכה. בפורים ידוע שיש מצווה לעשות סעודת פורים. זה עניין הפורים, סעודת פורים. גם נותנים קצת לעניים שיוכלו גם הם, שלא יהיו רעבים בבית. יושבים ועושים סעודה כיד המלך ושותים ומענגים את הגוף קצת ביין ואלכוהול ובשר וכו'. בחנוכה לא מצאנו שחזל תקנו סעודה. איך ייתכן? 8 ימים סעודה אחת אין? פורים יום אחד סעודה. סעודת פורים. חנוכה 8 ימים אין סעודה אחת. אם אתה רוצה לעשות סעודה, מה טוב ומה נעים. אבל חיוב יש? אין חיוב. אין חיוב לעשות סעודה. דבר נוסף, בחנוכה איזה משחקים משחקים הילדים? סביבונים. פורים, רעשנים. מה הסוד? מה הסוד פה? התשובה היא, למה בחנוכה לא תקנו החכמים לעשות סעודה? כי הנס של פורים היה נס לגופות. המן רצה להרוג את כל הגופות, לא מעניין אותו חרדי או חילוני, לא מעניין אותו מאמין בהשם או אתאיסט, אתה יהודי, אני הורג אותך, נגמר הסיפור. היוונים לא ככה, להפך, אמרו לא רוצים בכלל להרוג אותך, רק רוצים שתחזור בשאלה, זהו. לסובב אותך. זהו, נצרף אותך אלינו, תבוא איתנו לבלומפילד בשבת. זהו, לא רוצים להרוג אותך, מה זה פה? חס וחלילה, אנחנו המצאנו את הדמוקרטיה, לא? מה, אנחנו רוצים להרוג אנשים? לא רוצים את האידיאולוגיה שלך, אל תבוא לי עם זקן, אל תבוא לי עכשיו עם כיפה כזאת גדולה, עם תרבוש, אל תתלבש לי כמו איזה בבא,
עזוב אותי מיום חופש, רוצים שהפועלים יעבדו כל השבוע, רוצים ספורט, שעשועים, קרקסים, תיאטרונים, זה מה שמחפשים, גויים, מה זה, מה אתה מצפה? זה רק רוצים שתבוא איתי לברודווי, תבוא איתי להבימה, אין שום בעיה. לכן הנס של חנוכה הוא נס לנשמות, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו כתוב, מי שעכשיו רצח יהודי, יהודי רצח יהודי לא עלינו, הוא רצח גוף, הרג אותו מת, נגמר הסיפור, אז במקום גיל 70 נפטר גיל 50, לקח לו 20 שנה מהחיים. מי שלקח בן אדם שהיה שומר מצוות 40-50 שנה והפך אותו לחילוני, על ידי ששם לו כל מיני כפירה אתמול, הרב עזריאל טאובר, יש אחד שהוא אחד מאבני היסוד של עולם התשובה. במשך שנים רבות הוא היה מחזיר בתשובה חילוניים, בסוף הוא הגיע למסקנה שעד שמתעסקים עם החילונים יש בעיה דחופה בבית, שצריך להחזיר גם את הדתיים בתשובה. וצריך ללמד אותם את היסודות ונגד כפירה, כי הרבה מהם נופלים. ואז הוא התחיל כבר, לעניות דעתי, לפחות 10 שנים, הוא מתעסק בקירוב קרובים. אתמול הוא מטלפן לי, אומר לי, אני צריך ממך טובה, אני רוצה לשלוח לך חסיד, בן 25, נשוא עם ילדים. חסיד! חסיד, זקן, פאות, ככה מסולסלות. אין לו אמונה. הוא לאט לאט נהיה אתאיסט. מה שמעניין אצל החסידים, אם חילוני הוא נהיה אתאיסט, או נגיד אחד שהוא כיפה קטנה כזאת וזה, בשנייה הוא זורק את הכיפה. אצל החסידים זה מהלך מאוד מאוד קשה בשבילם לשנות את המראה החיצוני. כי הם עדיין חיים בסביבה חרדית, וההורים שלהם עדיין ככה נראים, והאחים שלהם, והחתנים של החיות שלהם, והרב שלו מהכולל ומהישיבה, זאת אומרת לבוא ופתאום להטריף נגד כולם, הנה אני הורדתי את הזקן ואת הכיפה ולובש ג'ינס עם חורים, זה מעשה יותר קשה מבחינתם מהתאבדות אפילו, עד כדי כך. בודדים היה להם את האומץ, בדרך כלל שחרדים מתקלקלים הם הולכים רחוק מאוד מהאזור, שלא יהיה שום קשר בינם למקום שבו הם גדלו בו, ולצערי הרב הרבה מהם מתאבדים בסוף. המון מהם מתאבדים. הרבה פעמים שמעתי על אנשים ששנה, שנתיים, שלוש החזיקו מעמד עד שקפצו מאיזה מרפסת או שלקחו איזה משהו והתאבדו. כי הם לא יכולים בקלות להתמזג עם החברה החילונית. הערכים שהם גדלו עליהם והערכים שיש בחברה החילונית זה מכת הלם בשבילם. הם פתאום רואים עולם אחר ממה שהם רגילים. קשה להם גם להשתלב, למצוא עבודה. אין להם גם את ההשכלה המתאימה למצוא עבודה. בקיצור, איך אומרים, הם מכל הכיוונים מקופחים. והמשפחה שלהם בדרך כלל מחרימה אותם, אז הם נשארו בודדים בעולם. וגם אם באו להם כמה חברים חילונים חדשים, שזה, החברים החילונים לא מוצאים בהם עניין, כי יש להם, אין להם את אותו רקע. הוא מדבר עם מבטא יידיש, השפה שלו שונה, המבטא שלו שונה, הדברים שהוא מבין בהם הם בכלל שונים לגמרי, הוא לא יודע מה זה כדורגל, הוא לא יודע מה זה תיאטרון, שום דבר, זה ממש אין שום, זה ממש דבר רחוק מאוד. אומר לי הרב טאובר, אני שולח לך את החסיד הזה, תהיה קצת עדין איתו, יש לו הרבה שאלות באמונה, מעמד הר סיני וזה. בא לי החסיד אתמול אחרי הדלקת נרות, ישב אצלי שעה בבית. בתוך 10 דקות בעצם השיחה ביני לבינו נגמרה. אמרתי לו, תגיד לי את 3 קושיות הכי חזקות שיש לך נגד הדת, שמפריעות לך בעבודת השם. 3 קושיות הכי חזקות שלו, הוא אמר לי, בתוך 5 דקות עניתי לו עליהם, והוכחתי לו שכל מה שהוא חשב הכל שקר. אמרתי לו, זה דברים שמפיצים הכופרים באינטרנט, שהם אלופי השקרים. רק מה, רוב האנשים לא יודעים איך לענות לשאלות כאלה, כי הם בעצמם לא יודעים את הנתונים. מיד עניתי לו על 3 שאלות האלה, מאדם שבא כאנטי, פתאום הוא נהיה תומך דת. תראו איך ההבדל בין גן עדן לנצח לבין גיהנום לנצח נצחים הוא כחוט השערה. בואו רגע נדמיין אם החסיד הזה לא היה מגיע אליי אתמול. מה היה קורה בעוד שנה כבר? הוא כבר היה מתגרש, והילדים שלו היו גודלים בלי אבא,
והוא היה נזרק זרוק מהמשפחה שלו, והחמורית בסוף את הזקן והפאות באיזושהי פינה נידחת, ואולי בסוף מתאבד. נתתי לו כמה דיסקים, אמרתי לו, זה כבר ימלא לך את כל מה שהיה לך אי פעם ספק, ליתר ביטחון, אם יקפוץ עליך שוב היצר הרע, חיבק אותי והלך הביתה. כל השיחה לקחה שעה, כי אני דיברתי איתו על עוד כל מיני דברים אחרים, אבל בעצם 10 דקות זה היה. ב10 דקות, אמרתי לו, 3 קושיות הכי חזקות שלך, בתוך שנייה הכל הלך. ותדעו לכם, יש כאלה אלפים, לא רק חסידים, הרבה אחרים, שהתחילו לחזור בתשובה, קפץ עליהם איזה ידען ערור, מלא בשקרים ותככים ומניפולציות. הרי העולם הזה יש שקרנים פתולוגיים, ולא רק זה, יש שקרנים שהם מאוד ממולחים, שהם מסוגלים להמציא שקרים בצורה כזאת ש90% מהסיפור אמת, ויש 2-3 פרטים בסיפור שהוא בלוף, רק מי שמתחיל לבדוק, הוא רואה שהרבה מהנתונים באמת אמת, אז הוא משתכנע שהכל אמת. ככה לא בודקים אמת, אמת בודקים מהשלב הראשון עד השלב הסופי 3 פעמים, לא פעם אחת. פעם אחת בדקת, הגעת למסקנה, תבדוק פעם שנייה, פעם שלישית, לפעמים פעם שלישית ראית פרט שלא ראית. כל הגמרות שלמדתי בחיים אותו דבר. גמרא, פעם ראשונה אתה לומד, נראה לך, זה מסתדר, זה קושייה, תירוץ, זה אמר ככה, הנה זה מתרץ, רש"י, תוספות, שורש המחלוקת, אתה שמח וטוב לב. בפעם הבאה שאתה בא וחוזר על הסוגיה, עוד 2-3 פרטים שלא שמת אליהם לב. זה מתחיל לשנות את העניינים קצת. וואו, רגע, בעצם לא ראיתי את זה. ובפעם השלישית פתאום הכל מתלבן לך. לפעמים זה גם לוקח 10 פעמים, תלוי בעומק הסוגיה. אין לזה סוף לרבדים של דף גמרא. תדעו לכם, אני לא מגזים לכם. דף גמרא אפשר לשבת שנה ללמוד, שנה. אצלי בכולל למדו 9 דפים במסכת בבא מציע במשך שנה. 9 דפים. פרק ראשון בבא מציע, 9 דפים, שנה שלמה לימוד. לימוד בעיון, מרוב שזה עמוק. אנשים לא יודעים, חושבים שזה, לא מבינים. זה מה שמשגע אותי, שאנשים פלגמטים חסרי שכל, ולא יודעים בחיים שלהם לא למדו יהדות, לא למדו בחיים שלהם סוגיה אחת בגמרא, נובחים בלי שום הבחנה. קוטלים את הגמרא, קוטלים את ההלכות, קוטלים את הרמב״ם, קוטלים את השולחן ערוך. החיים שלהם לא ישבו, קראו ספר מהתחלה עד הסוף ביהדות, ויש להם חוות דעת. מי מינה אותך לשר ולשופט, חביבי? זה התחום שלך, אתה מבין משהו? אני אדבר נגד דוקטורים שאני לא מבין במוח שום דבר, אני אדבר נגד דוקטורים? לא, כי אני לא מבין, אני יודע שאני לא דוקטור. רופא שיניים יגיד כמה דברים שלא נשמעים לי. אני אעיז להתווכח איתו? מה, אני רופא שיניים? ארכיטקט יגיד, העמוד הזה אי אפשר לשים אותו פה, הוא חייב להיות כאן. אני אגיד לו, עזוב, כאן זה הורס לנו את כל החדר. תזיז אותו מטר לפה, אל תהיה עקשן. אין לך רישיון, אין פרמיט. תשמע לי או תשמע לו, תשמע לי, כל הבניין יתמוטט. זה משנה את הכל, יעמוד כאן הבסיס, או יעמוד כאן, הכל פה יתמוטט וכל הבניין ייפול, ואלף איש ימותו. ואם תשמע לבור שלא מבין כלום בבניין, ימותו 1,000 איש. תשמע לארכיטקט, רוב הסיכויים שישארו בחיים, כן? מה אתה מתווכח בתורה? כל אלה שיש להם ספקות, הם עושים טעות אחת שהיא לא אנושית. מה הפירוש? תהיה בן אדם, לפני שאתה מתווכח, קודם כל תהיה בן אדם. תבוא, תגיד, זה לא מובן לי. זכותו של כל אדם להגיד, לא הבנתי. מה, מישהו נענש אי פעם שלא הבין משהו? ראיתם פעם שמישהו קיבל עונש על משהו שהסבירו לו והוא לא הבין? או שדבר שהוא מעולם לא למד והוא לא מבין? תגיד, לא הבנתי. אני לא מבין איך הרמב״ם אמר כזה דבר. אני לא מבין איך כתוב בגמרא כזה דבר. זה נראה לי לא הגיוני, תסבירו לי. מה אתה כבר כותל? כותב דפים, פותח דף אינטרנט, עושה מעצמו מבין. אלא מה? הם בעצמם יודעים שהם שקרים. אבל בוא נפיל עוד 1,000 חרדים לפח יחד איתנו, ואיך אומרים, שלום עלייך נפשי. זה השקר של העולם הזה. נחזור לעניין. חנוכה, כיוון שהנס נעשה לנשמות, לא שייך סעודה, אנחנו לא באים חוגגים את הצלת הגוף. חוגגים את הצלת הנשמות. מה זה הצלת הנשמה?
כתוב כי נר מצווה תורה אור. נר, כל מצווה זה אור, אור רוחני, והתורה כולה זה אור אחד ענק, כמו מדורה ענקית של אור. כל נר זה כלום. תדעו לכם, אש זה דבר מאוד מעניין. מצד אחד זה פיזי, זה שורף, זה יש לו חום, טמפרטורה, זה פיזי. מצד שני, אם יש לך עכשיו נר, אתה יכול להדליק ממנו מיליון נרות, ולא יגרע כלום מהאש של הנר הזה. עכשיו לקחת מהאש פה, נכון? לקחת אש, העברת לנר אחר, עוד פעם אש, עוד פעם אש, כמה שתיקח, לא גורע כלום מהאש. למשל, אם תיקח קנקן יוגורט, תיקח משם כפית, תשים בקנקן אחר, ירדה כפית, עוד כפית, ירדה עוד כפית. 100 כפיות, לא נשאר כלום בכוס. כל דבר פיזי שלוקחים מאחד לשני, זה גורע מהראשון ומוסיף לשני. אש, כמה שתיקח, הראשון לא נגרע. זה הסוד של התורה. תורה, כמה שאני אלמד אותך תורה, לא רק שלא יורד מני, שחלקתי איתך ונתתי לך, עוד להפך, זה מוסיף לי ומחדד אותי, ונותן לי יותר סייעתא דשמיא, להיות יותר גדול בתורה. כמו שכתוב בפרקי אבות, כל הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו ללמוד וללמד. יש כאלה חושבים, תראה, אני עכשיו בישיבה, אני לומד 10 שעות ביום. באים חדשים, מבקשים ממני ללמוד איתם. אם אני עכשיו אלמד איתם שעה, שעתיים ביום, אחרי חודש אני מפסיד פה 40 שעות לימוד. 40 שעות לימוד, אני גומר חצי פרק בגמרא. מה אני עכשיו? כל חודשיים אני מפסיק פרק שלם. אני בשנה עוד מסכת שלמה גדולה אני יכול לגמור בשעתיים שאני תורם למתחילים. לא חבל? אחרי 20 שנה זה כל הגמרא. אני אפסיד את זה, לא חבל? מה הטעות שלהם? הם לא מבינים שהקדוש ברוך הוא, ההנאה הגדולה שלו זה שאתה לומד ומלמד אחרים גם, כי השם מעוניין שכולם ידעו תורה. אז מה זה הכוונה מספיקים בידו ללמוד וללמד? מה זה מספיקים בידו? הכוונה, אם הוא היה צריך לחיות עד גיל 70, ועכשיו הוא תורם שעתיים ביום 20 שנה בזמן שהוא בישיבה, 20 שנה, כמה ימים זה 20 שנה? 7,300 ימים, כפול 2, 14,600 שעות של תורה נתת. זה מה שמוסיפים לך לחיים. דקה לא תפסיד. תעשה לבד את החשבון. ים של, אתה מקבל עוד כמה שנים של חיים. במקום גיל 75, אתה חי עד גיל 80. היית צריך גיל 75 ללכת. השם אומר, מה, אתה תרמת לבנים שלי ללמד אותם תורה ואני עכשיו יוריד לך את זה מהחיים? מה פתאום? מישהו מחזיר לך את השעות שאתה עומד בטראפיק, בתנועה, באיילון כל יום? עבוד. מישהו מחזיר לך את הזמן שלוקח לך לאכול? עבוד. מישהו לא מחזיר לך את השעות שאתה הולך לישון כל יום? עבוד. שעות עבודה? עבוד. דבר אחד כן מחזירים. תורה וגמילות חסדים יחזירו לך לחיים. זה הכוונה מספיקים בידו. כי לכאורה זה גורע מהלימוד שלי. הגמרא אומרת, אביי ורבא הם היו מצאצאיו של אלי הכהן. בזמן ששמואל הנביא, אמא שלו שמה אותו אצל אלי הכהן, ואז היה לו התגלות שהוא שמע פתאום קול מדבר איתו בתור ילד, והוא בא לאלי, אומר לו, אתה קראת לי? אומר לו, אבל אני שמעתי קול שקורא בשמי, שמואל, שמואל. אומר לו, אם אתה תשמע עוד פעם את הקול, אז תדע שזה משמיים, זה לא ממני. באמת הוא שמע שוב את הקול, ואז הוא הבין שזה ילד קדוש, ובסוף נהיה אחד מגדולי הנביאים. כתוב, שמואל שקול כמשה ואהרון. אז מה עכשיו נהיה פה? אלי היה, הוא היה צדיק גדול, אבל הבנים שלו, איך אומרים, כבר לא כל כך כמוהו היו. במילא הקדוש ברוך הוא קילל אותם. שמהיום ועל הכל צאצאי משפחת אלי כולם ימותו צעירים, לא עלינו. אז הגמרא אומרת, אביי ורבא, אחד חי עד גיל 40, השני עד גיל 60. למה אחד חי יותר 20 שנה מהשני? הרי הכללה היה שניהם באותו מידה, הם שניהם מהמשפחה הזאת. אחד למד תורה רק לעצמו ולא לימד, לא עסק בחסד, והשני למד ולימד, גם עשה חסד.
על ה-20 שנה שנוספו לו, זה בזכות שלימד ועשה חסדים לאנשים. אם לא היה עושה חסד, גם הוא היה נפטר גיל 40. בגלל שהוא עכשיו לקח מהחיים שלו היקרים, ונתן אותם לאחרים במתנה, שעה פה, שעה שם, מביא ארגזים לעניים, הולך לעזור לזה אחד בבית חולים, הולך לבקר חולים, עושה כל מיני דברים, אז זה זמן יקר, זה מה? מסיעת הרב, אני יודע מה, לוקח איזה משהו, עושה דליברי, לוקח מישהו לשיעור, הולך אוסף אותו מהבית. כל זה, זה מצטבר לאלפי שעות. מוסיפים לו הכל לחיים. שום בן אדם לעולם לא יפסיד ולא יפסיד מלעשות את רצון השם. זה הכלל. מי שחושב שעל ידי שהוא יעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, הוא יפסיד מזה באיזושהי צורה, או ישירה או עקיפה, לא רק שהוא לא יכול בכלל להיקרא שומר מצוות אחד כזה, אין לו מספיק אמונה מינימלית בקדוש ברוך הוא. כי כל התורה היא כולה בנויה על שכר ועונש, והקדוש ברוך הוא הצעיר עשרות פעמים, אני אל האמת והצדק, הכל מה שאני עושה זה בצדק, וזה לא צדק, לתת את אותם שנות חיים לאחד שעזר לאחרים ואחד שיתעלם מאחרים. זה לא צדק. ממילא אם אתה נתת כסף לאחרים ואתה חושב שתפסיד מזה, אולי לא תקבל בעולם הזה, אבל בעולם הבא תהיה מלך. ואולי תחזור בגלגול. אז הגלגול הבא שלך כבר תיוולד במצב הרבה יותר טוב ממה שהיית בחיים האלה. למה? על מה שעשית בעולם הזה. בחנוכה הילדים מסובבים סביבונים. בפורים רעשנים, הנש של חנוכה בא מלמעלה, הנשמה היא קשורה לשמיים, לכן הסביבון סובבים אותו מכוח עליון מלמעלה. פורים הנס בא מלמטה, הנס על הגופות, צמו, עשו כנס בשושן הבירה, כולם שמו אפר, לבשו סקים, התפללו, בחו על החיים שלהם, הנס בא מהאנשים. מסובבים, הנס בא מלמטה, מסובבים את הרעשן מלמטה. אפילו בדברים שנראים הכי שוליים, גם בתוכם יש סודות. והסיבה שבחנוכה לא עושים סעודה, כי הנס הוא לנשמה, מה שייך סעודה עכשיו? נשמה צריכה אוכל? ובפורים חייבים סעודה, כי הנס נעשה לגוף. תענק את הגוף, זה חג שלו היום. הוא היה צריך להיות מת. עושים לו סעודה ונותנים לו לשתות יין. ולמה צריכים לשתות בפורים יין? עד שאדם כבר לא יכול להגיד את ההבדל בין ארור המן לברוך מרדכי, לבטל את הגוף. זה העניין. היום אנחנו חוגגים שהגוף ניצל, אבל אל תהיה מטומטם, שלא תתאה שתחשוב שבגלל שאנחנו חוגגים עכשיו חג לגוף, הגוף חשוב במשהו. הוא לא חשוב בכלום. מה שחייבים את הגוף, כי אם לא איפה הנשמה תהיה. אבל הגוף זה לא העיקר. שתי עכשיו את היין, צא מהעולם החומר. זה מטשטש את החושים. אתה כבר לא, הגוף זה מבטל את כל הגוף. אין, הגוף לא יכול אפילו ללכת ישר. שישתה אדם והתבשם. רק מיין להשתכל במצפה. מיין. עכשיו ממש לפני שמסיימים. למה? רק שאלה אחת אני אשאל אתכם. שאלה אחת אני רוצה לשאול אתכם, לסיום, שאלה אחת לסיום, למה קוראים לחנוכה חנוכה? חנוכה, מה זה חנוכה? חנוכה. ושלא תגידו לי שזה נקרא על שמו של חכם חנוכה בן משה הלוי. ואני רואה את החיוך שלך, ג'ינג'י. נו! להגיד משהו אחר. מה הסיבה? חנוכה. חנוכה. חף היי. זה תשובה אחת. מה עוד? מה זה חנו? תכף נראה. מה זה, מה עוד? מה הסיבה עוד? מאיזה לשון באה המילה חנוכה? חנוכיה. חנוכיה באה מחנוכה. מה, מאיפה בא חנוכה? מלחנוך. יפה מאוד. חנוכת הבית. חונכים את המשכן. מאיזה עוד מילה זה בא? חינוך. מה זה חינוך? ללמד. מה זה חינוך שמחנכים ילד? זה לא נקרא ללמד, כי היו קוראים לזה ללמד. מחנך. חינוך פירושו הכנה שבא בתחילת התהליך. תזכרו,
שחונכים מקום, הכוונה מכינים אותו להמשך. חינוך, שאומרים חינוך ילדים, מכינים אותם להמשך. זה הכל על אותו משקל, אותו שורש. מבוא. עכשיו, מה זה חנו חפי? מה קרה בחפי? איפה הם חנו? בדיזינגוף? איפה הם חנו? בבלומפילד? איפה הם חנו? בירושלים. מי זה הם בכלל? מי חנה? המכבים. איפה הם? ביד אליהו שם? באצטדיון? הם חנו? במגרש. כבר אין יהודים שם, כולם אפרו-אמריקן מאמריקה. איפה הם חנו? אז עד שהלביבות יהיו מוכנות, אני אתן לכם ארבע תשובות, שמעו טוב. הכוונה חנו, הכוונה שבתו ממלאכה. אין יותר מה לעשות, ברוך השם אפשר להירגע. שתיים, פירוש נוסף, בזמן שמדליקים את הנרות, העולם עומד. אין לחץ, אין ביזנס, אפילו מתלמוד תורה שופטים. יושבים ליד הנרות, אוכלים, נהנים, נרגעים, משפחה. זה שתיים. שלוש, הם חנו מנסיעתם למלחמה. מי? המכבים. וכל הקבוצה שהצטרפו אליהם. ארבע, חנו מאויביהם. היה להם מנוחה מהאויב שלהם. ויש מפרשים חנוכה מלשון חינוך, או לחנוך, שזה אותו דבר. ולכן אנחנו קוראים לכניסה לבית חדש, או לביזנס חדש, חנוכת הבית. למה צריכים לעשות חנוכת בית? כשהקימו את המשכן, עשו חנוכת המשכן. כשאדם קונה דירה, למה הוא צריך לעשות חנוכת בית? זה חשוב מאוד. מה עושים בחנוכת בית? מזמינים 10 אנשים, שומרי שבת, מביאים סידורים שיש בהם קטעים מכל המקרא ומהגמרא וכולי, שמדברים על חנוכת בית, הכוונה שמתחילים משכן חדש. קוראים את זה בבית, בא איזה דרשן, נותן דרשה, מגישים קצת אוכל, עושים ברכות, ומתארים את הבית מכל התומעה שהייתה בו. שמים מזוזות, ועכשיו הבית מוכן ליהודי להיכנס ולגור בו. ולפני שעושים את חנוכת הבית, צובעים את הקירות. אם גר שם יהודי שומר מצוות, והקירות במצב טוב, לא חייבים לצבוע. אבל אם שם גר גוי, עובד עבודה זרה. ערבים למשל זה לא עובדי עבודה זרה. אמנם חלקם רוצחים, אבל רוצח הוא לא במדרגה של טומאה כמו עובד עבודה זרה. ממילא, מי, כמו שהרמח"ל כותב, מי שעוזר עבירות, הוא מקלקל את עצמו ומקלקל את העולם, מקלקל את החומר שמסביבו. שגר לך סיני, הודי, תאילנדי, קוריאני, נפאלי, או כל העובדי עבודה, נוצרי. כל אלה עובדי עבודה זרה. הנוצרים יש להם כל מיני בובות, מריה וסנטה והוא ויושקה וכך, שמים את זה על הזה ומתפללים לסנטה הזה ולסנטה הוא, הבית מלא בתומה. קוריאנים אותו דבר, סינים אותו דבר, אינדוז אותו דבר. עובדי עבודה זרה, אינדו מכניסים פרות, משתחווים לפרה בתוך הבית. לוקחים את השתן של הפרה, נותנים לילדים עם כפית לשתות, מוכרים בהודו סירופים משתן של פרה. משלמים על זה הון, פרה עוברת ברחוב, עוצרים את כל התנועה, לא ידחפו אותה, עד שהיא לא תעבור, יעמדו שם שעתיים השוטים האלה. זה מה שקורה היום בעולם, זה פשוט לא נתפס בשכל, מה שהולך פה. אנשים כאלה גרו בתוך הבית, ועכשיו אתה נכנס למקום שמלא באנרגיה שלילית וטומאה, שהם טימאו את כל החומר פה. צריך להחליף שם את האווירה. אז לכן צובעים, מתפטרים מכל התומעה שדפקה בקירות, עושים חנוכת הבית לגרש את כל התומעה שיש בבית, שמים מזוזות טובות, וצריכים להתפלל יום ולילה לקדוש ברוך הוא שהתומעה של האנשים האלה לא תידבק אפילו ברצפה, בכל מקום שהוא. וכדאי מאוד להשתדל לא להשאיר מהם שום דבר בבית, אף כלי. לא שולחן, לא כיסא, לא שום דבר מהם, לא מיטות, מזרונים, שום דבר, להחליף הכל לחדש. זה נקרא חנוכת הבית. עכשיו השאלה שלי אליכם היא, מתי עשו חנוכת המזבח, חנוכת המשכן בבית המקדש, במשכן, שיצאו ממצרים? מתי עשו? מתי היה חנוכה?
יצאו ממצרים באמצע ניסן, נכון? שאנחנו חוגגים את ליל הסדר, 15 בניסן. מתי חנכו את המשכן? שנה אחרי, 11 וחצי חודשים אחרי, ראש חודש ניסן. אז למה חוגגים בחפי בכסלב? מה זה שייך עכשיו למשכן, לחנוכה? אתה אומר חנו בחפי, חנוכת המשכן, חנוכת המזבח. מה זה שייך לכסלב עכשיו? תעשה את חנוכה בניסן, ראש חודש ניסן. התשובה לכך, המזבח וכלי השרת ששימשו לעבודת המזבח, היו צריכים להכשיר אותם לקראת יהודם העיקרי. ההכשרה הזאת נקראת חינוך, חניכה. מרגילים אותו לעבודתו בדרך שהתורה קבעה. לכן, שמתחילים פעולה, זה נקרא חניכה. כמו שבארץ, פעם היו קונים מכוניות, היו עושים הרצה. שמעתם על זה? היו נוסעים נסיעה של איזה 5-6 שעות, שהמנוע ייפתח. היום לא רואה שעושים את זה, אבל מעיקרון אני לא יודע למה, אבל באופן כזה אני זוכר שהייתי ילד, כמה פעמים החבר של אבא שלי קנה אוטו, והיינו מצטרפים אליו לנסיעה ארוכה. הייתי אומר לו, למה? הוא אומר, הרצה לאוטו. מעריצים אותו שיתרגל, כן? בכל אופן, תשמעו טוב. למה היו צריכים לחנוך את המזבח בבית המקדש? שכן היוונים הם הרי תימרו את כל השמנים, נגעו בהכל, פתחו את השמנים, כל השמנים היה להם פתיל חותמת. איך שהגויים פתחו את זה, כמו שיש יין נסך, אותו דבר בשמנים, השמנים תומעו. ממילא היה צריך להכין שמן חדש. למה לקח 8 ימים? הרי מצאו פח שמן שלא נגעו בו היוונים. והפח הזה היה אמור להספיק ליום אחד, והספיק ל8 ימים. למה צריך היה 8 ימים? למה לא עשו שמן תוך יום אחד? מה היה צריך נס? רוץ מהר, תכין שמן זית, מה? אי אפשר להכין חירום מהיום להיום, שמן זית מספיק למנורה? אלא המקום של הדריכה של הזיתים היה מרחק 4 ימים, זה לא כמו היום, אתה נכנס למרצדס שלך, אתה שם תוך שעה. 4 ימים עם הסוס והחמור להגיע, ועד שלוקחים את הזיתים ודורכים אותם ומסיקים אותם וכו', ומוציאים את השמן, ועד שחוזרים חזרה לירושלים וכו', 8 ימים. אולם פרימיטיבי היה, לא כמו היום. היום היו שולחים את השמן בפדקס. פדקס, למחרת בבוקר הוא כבר היה במזבח. כן, פדרל אקספרס. לפני שמסיימים, תשמעו טוב. שחנכו את המשכן וניקו את כל התומעה משם, השמנים והכל, זה היה בחפי בכסלב. רק הנשיאים של השבטים בראש חודש ניסן התחילו להביא את הקורבנות שלהם. כיוון שהתהליך התחיל בחפי בכסלב ונמשך עד לתחילת ראש חודש ניסן ושם הביאו את הקורבנות, לכן אנחנו חוגגים אחרי התחלת הפעולה שהיא הייתה בחפי בכסלב, וזו הסיבה שחוגגים את חנוכה בחפי בכסלב. יש עוד תשובה מה זה חנוכה, חטא נרות והלכה כבית הלל. 8 נרות מדליקים בחנוכה וההלכה היא כבית הלל. מה פירוש? ידוע שכל המחלוקות היו בין בית שמאי ובית הלל. שמאי והלל עצמם עד תקופתם לא היה מחלוקות בעם ישראל. הרבה אנשים שואלים, איך יש כל כך הרבה מחלוקות בהלכה? אתה לומד גמרא, אתה רואה זה סובר ככה, זה סובר ככה. אז הגמרא אומרת את זה. עד שמאי והלל לא היו מחלוקות. מאז שבאו תלמידיהם של בית שמאי ובית הלל שלא שימשו את רבם דיים, לא היו צמודים מספיק לרב שלהם לראות איך הוא פוסק בכל דבר ודבר יום יום שעה שעה, התחילו מחלוקות בעם ישראל. אבל לפני שהיו מחלוקות הייתה דעה אחת בכל דבר. אבל תראו מה, דבר מעניין, בית שמאי אומרים שבחנוכה צריכים להדליק ביום הראשון 8 ימים והולכים ופוחתים בנר אחד כל יום. יום שני 7, יום שלישי 6 וכן הלאה. בית הלל אומרים 1 ביום הראשון, 2 בשני וכן הלאה. הלכה כבית הלל. מה ההבדל בסברה בין בית שמאי לבית הלל? למה בית שמאי אומרים מורידים ובית הלל אומרים מעלים?
בית הלל אומרים מעלים, כי מעלים בקודש, היום אחד, מחר שניים, שניים זה יותר טוב מאחד. אנחנו בכיוון עלייה. גם השבוע היהודי הוא בכיוון עלייה, מתחילים יום ראשון, זה כלום. כשמגיעים סוף השבוע זה השבת. לא כמו אצל הגויים, אצל הערבים שישי זה לא סוף השבוע, זה לפני סוף השבוע, אצל הנוצרים היום הראשון בשבוע זה היום החשוב, ואחר כך הם בירידה. אצלנו השבוע נגמר בעלייה, במקסימום. ככה השאיפה של אדם, הכל הולך אחרי הסוף. כתוב מגיד ראשית מאחרית, כתוב הכל הולך אחר החיתום. אם אדם היה כל חייו חילוני, שנה האחרונה של החיים שלו חזר בתשובה אמיתית, נתן צדקה, החזיר את כל הכספים הגנובים, ישב ולמד כל היום תורה, מקווה כל יום, שומר על העיניים, לא עוזר על לבטלה, לא כלום. אוכל כשר, נמנע מכל מיני ספקות, ונותן המון צדקה, ומתפלל מעומק הלב ונפטר. על מה ידונו אותו? על ה-70 שנה שהיה חילוני, או על השנה האחרונה שהיה חרדי? רוב המשקל, אמנם דנים עדיין דברים מהעבר, אבל רוב המשקל זה על השנה האחרונה. אותו דבר בשידוכים, בבעל תשובה, בן 30. מגיל קטן עד גיל 27, חילוני אתאיסט גמור. לא מאמין בכלום, אוכל חזיר, אוכל ביום כיפור, טרף אחד גדול. גיל 27 הלך לסמינר, ראה את כל האמת, מיד שם ציצית, שם כיפה, עזב את הכל, הלך לישיבה. 3 שנים הוא לומד עכשיו בישיבה, מסמר הישיבה. מתמיד, קם ב6 כל בוקר, תפילות זה תפילות, תפילין, לא מדבר מילה לשון הרע, לא מבזבז זמן, מידות מפלאות, עוזר לכולם בישיבה, חסד, מבשל לבחורים, מנקה. אלה שגרים איתו בחדר, מעידים עליו, אין כדוגמתו. ועכשיו מציעים לו שידוך. לפי מה יציעו לו בחורה? לפי ה-27 שנה שהיה פלגמט? או לפי ה-3 שנים שנהיה צדיק וחכם ונאה? לפי מה יציעו לו שידוך? לפי הימים שהוא היה אוכל חזיר ביום כיפור? יביאו לו חילונית מדיזינגוף? מה יביאו לו? יביאו לו בעלת תשובה רצינית צדיקה, אבל פעם היה פושע. פעם היה פושע, אבל עכשיו הוא צדיק. עכשיו הוא מתחתן, לא פעם. מובן? נכון שיש דברים שעדיין צריכים לפחד. למשל, אם אדם היה משתמש בסמים כבדים, והפסיק ל6 חודשים, הוא נקי והוא לומד והוא חזר בתשובה, זה לא אומר שהוא לא יחזור לזה. אלכוהוליסט, משבר אחד קטן, הוא יכול לחזור לזה. אם רואים שנים רבות שהאדם הזה כבר נגמל, כבר היו לו אינסוף הזדמנויות וכבר היו לו כמה משברים, והוא לא נגע בכלום, אי אפשר לדון את האדם לנצח. מה, תדון אותו לנצח? יש איזו נקודה שכבר משתכנעים, שהבן אדם הוא אמיתי. אותו דבר בגרים, שבאים להתגייר, אנחנו שולחים אותם אינספור פעמים, תבוא עוד חודש, תבוא עוד 6 חודשים, דבר איתי עוד חודש, אני עסוק כרגע, אני נוסע עכשיו, תלפן עוד 2 חודשים. אז הם באים ובאים, חלק מהם מתייאשים, מוותרים. אז אתה כבר יודע, זה לא היה רציני, אם הוא ויתר תוך 1-2 חודשים, הוא לא היה רציני במילא. אבל יש כאלה 2-3 שנים לא מוותרים. כל מחיר רוצה לחזור. קונה תפילין, קונה מזוזות, מסתפר, מתלבש כמו יהודי. הנה עכשיו ראית את הבן אדם הזה שבא לקחת תפילין ומזוזות? לפני חודש עוד היה לו קוקו, היה עוד סוחר סמים לפני חודש. היה סוחר סמים, הרוויח $1,000 ממחירה של גרס. אמרתי לו, אסור, אתה רוצה להיות יהודי, אתה לא יכול למכור סמים. במקום ויתר על הכל. אמר, אין, אני לא מוכר אותך כלום. נגמר, לא אכפת לי להפסיד את כל הכסף. לא ידעתי שאסור, כי בדנבר מותר לעשן, יש מקומות, אני גם מוכר לרופאים, לאנשים שהם חולים במחלה. אמרתי לו, אסור לגעת בזה, אפילו לדברים חוקיים. זה גורם נזקים למוח, אתה נותן את זה לאדם, נהיה לו נזק, אתה נהיה שותף בנזק, זה לא חיים של יהודי הדברים האלה. זה שאלה. יכול להיות שהעישון מונע ממנו כאבים, אבל זה גורם לו נזק אחר במוח. זו שאלה, האם מותר להועיל לאיבר אחד בגוף, שבזמן הזה מזיקים לאיבר אחר בגוף? התשובה היא לא. צריכים למצוא תרופה שהיא מועילה ולא מזיקה לדברים אחרים. כי הרבה תרופות הצילו אנשים מדבר מסוים והרסו להם את הכבד אחר כך.
אז מה עשינו בזה? אז הבן אדם מת בסוף. 4-5 שנים היה לו הקלה בכאבים, פתאום אתה רואה הכבד שלו גמור. כן? או שהרס לו איזה כליה או משהו. בכל אופן, הבן אדם כבר לבוא, אני כבר הרבה זמן הוא שומע הרצאות שלי. אבל אף פעם הוא לא נפגש איתי ישירות. עכשיו שהוא בא לשיעור בברוקלין, הוא בא 8 שעות נסיעה באוטו. לא כמוכם חוצים את הכביש ומתפנקים פה עם הקובה והשוארמה. הבנתם? שלא תחזיקו הרבה לעצמכם פה, כן? הבן אדם 8 שעות לכל כיוון נוהג. מקרוליינה הוא בא. עד לכאן. היום הוא הלך לפגישה בבית דין. עשו לו רעיון ראשון. אמרתי לו, שאתה בא לבית דין, גמרנו חביבי, נגמרו הימים של הגויות. אתה כבר יודע המון תורה, שמעת 2,000 שעות. אתה כבר יודע יותר מכל חילוני בארץ. מה זה קוקו, שערות, אתה מתלבש ג'ינס, כל מיני דברים. תשכח מהימים האלה. היום הוא בא כמו חתן. עליפה, עניבה, שיער קצר, כיפה שחורה גדולה, קנה תפילין, קנה מזוזות, קנה טלית. זה אדם אחר לגמרי. ולך מחכים כבר 30 שנה. הוא מדבר אליך. הזכרת לי עכשיו קטע, שבאתי לאמריקה, אז היה לי איזה משפטון קטן על איזה רפורט שקיבלתי. אמרו לי בית משפט במנהטן. אז באתי, ישבתי בסוף, אז אני מחכה עכשיו שיקראו את השם שלי, פתחתי איזה חוברת, איזה עיתון, פתאום השופט קם, יו! הרביץ צעקה, יו! הסתכלתי עליו, How dare you? איך אתה מעז? הסתובבתי אחורה בתקווה שיש מישהו אחריי, חשכו אליי, אין אחריי אף אחד. אני אומר לו, מי? יס, יו! עכשיו אתה יודע שמישהו עצבני ואומר חיוב ואתה עושה הצגות, אתה אומר לו מי הוא עוד יותר מתעצבן. הוא צועק לשוטר, ארסטים! תעשור אותו! מה קרה? איך אתה מעז לקרוא עיתון בפנים שלי בחדר בית משפט שלי? אמרתי, אני מצטער, לא ידעתי שאסור. I didn't know. למה לא קראת בחוץ את ההוראות? הוא אומר לשוטר, מה אתה מחכה? תעשור אותו! השוטר לוקח אותי החוצה, אני אומר לו, תשמע, אני רק באתי לפני חודש מישראל, מה אני מבין, הוראות זה, אני לא יודע, מה הבעיה לקרוא עורך עיתון? אומר, השופט הזה הוא קצת מטורלל, הוא עצבני, הוא גאפתן, חכה 5 דקות הוא יירגע, אני אדבר איתו. אתה מבין? אז אני אומר לך, 30 שנה מחכים לך, אתה מסתכל עליו, אף על פי שצדקת, שניכם צריכים סתירה. מה שנתת, אז אתה השופט. אז אולי עוד 5 דקות אני ארגע. כן, דוגמה לא טובה נתת. עוד 5 דקות אני ארגע, אתה אומר. במשל והנמשל. אבל אני ארגע. אני השופט, אני לא סיבתה השופט. אבל אני ארגע, אבל השופט כל הארץ הוא לא נרגע. 30 שנה הוא מחכה. בכל אופן, הנקודה היא ככה, נסיים פה. נסיים, אז באמת לסיכום, מה שאנחנו אומרים, באמת חנוכה, אתה בא לחגוג חנוכה, תדאג לכל הפחות שאתה מתנהג כמו מכבי ולא כמו יווני. פעם מכבי זה היה מי כמוך באלים השם. היום מכבי זה 5 אמריקאים גויים שמקפיצים כדור וקופצים ועושים כל מיני פרצופים, זה מה שהשתנה בעולם. פעם שהיום ראו מכבים, מה זה מכבים? מי כמוך באלים השם, שם קדוש. היום מה זה? כסף, כללות, צעקות, אצטדיונים, חילולי שבת. זה מכבי? יהי רצון שאנחנו נזכה להיות מכבים אמיתיים, חשמונאים אמיתיים, שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו לפחות את הנס שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.